שלום לכל תלמידי EasyWay, היום נפתור תרגיל גיאומטריה. בואו נראה. מספרים לנו שממלאים תיבה שהמידות שלה הם 4, 5, 6 במיץ פטל. ממלאים בעזרת קובייה שהמקצוע שלה הוא 2 סנטימטר. שואלים אותנו כמה מזיגות דרושות למילוי התיבה. אז בעצם יש לנו איזושהי תיבה ויש לנו איזושהי קובייה, ובאמצעות הקובייה ממלאים את נפח התיבה. אז קודם כל יש לנו פה שתי משוואות, משוואה לנפח קובייה ומשוואה לנפח התיבה. אנחנו רוצים למלא את התיבה, לכן אנחנו צריכים לראות כמה פעמים נפח הקובייה נכנס בנפח התיבה. זאת אומרת, כמה פעמים נפח התיבה, כמה פעמים נפח הקובייה נכנס בנפח התיבה. ולכן אנחנו מחלקים, כי כשאנחנו רוצים לדעת כמה פעמים 2 נכנס בתוך 8, אנחנו מחלקים את 8 ב-2, הוא נכנס 4 פעמים. אז גם פה אנחנו רוצים לדעת כמה פעמים נפח הקובייה נכנס בנפח התיבה, ולכן נחלק. אז בואו קודם כל נחשב את הנפח של כל אחד מהם. אז נפח התיבה זה A כפול B כפול C, זאת אומרת 4 כפול 5 כפול 6. 4 כפול 5 כפול 6. זה חלקי נפח הקובייה. נפח הקובייה זה המקצוע בשלישית, זאת אומרת 2 בשלישית. ולכן נקבל 4 כפול 5 זה 20, כפול 6 120 חלקי 8. 2 בשלישית זה 8. זאת אומרת שנקבל פה שהתוצאה היא 15, וזה אומר שכמות המזיגות שנצטרך זה כמות הפעמים, שנפח הקובייה נכנס בנפח התיבה, ולכן זה 15 מזיגות. תשובה מספר 4 היא התשובה הנכונה.